שלום, אני אלעד ברזילאי, יועץ נדל"ן ברימקס אבניו. אני מתמחה באזור חולון בת ים. אני גדלתי בחולון, אני גר פה כבר מעל 20 שנה. אני מכיר את האזורים הכי טובים בחולון ובבת ים. אני אוכל להמליץ לכם על האזורים הכי טובים שיתאימו לכם. התחומים שאני מתעסק בהם, מכירת נכסים פרטיים ועסקיים, מכירה, קנייה והשכרה. השירותים שתקבלו ממני הם הערכת שווי נכס מקצועית ואמינה, פרסום בצורה הכי רחבה שאפשר, באינטרנט, בעיתונות, מדלת לדלת. אני אפנה אתכם לבעלי המקצוע הכי טובים והכי מקצועיים, כגון עורכי דין, יועצי משכנתאות, שיפוצניקים, שיתנו לכם את השירות הכי אישי והכי מקצועי שאפשר במחירים הכי טובים. כשאתם עובדים איתי, אתם עובדים עם הגב הכי חזק שיש, הגב של רימקס, עם מאגר לקוחות גדול וכמעט 1,000 סוכנים ברשת. כשאתם עובדים איתי, אתם עובדים עם כל הסוכנים האלה שעוזרים לי למכור לכם את הנכס. אני הגעתי לתחום הנדל"ן לאחר ששירתי כשנתיים וחצי בשירות קבע כנגד. הייתי מתעסק עם המון חיילים. הדבר הזה נתן לי לפתח מאוד את החלק הרגשי שבי, דבר שעובר איתי לאורך כל החיים ויעזור לי להגיע ללקוחות לחלק הכי אישי שלהם ולעזור להם בצורה הכי טובה והכי יעילה שאני יכול לתת. אם גם אתם רוצים למכור או לקנות נכס, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר עוד היום לגביית פגישת ייעוץ אישית חינם וללא התחייבות, ואני אעזור לכם בצורה הכי טובה שאפשר.